כי כל זמן שהאדם לא בטוח ב-100% שאפילו ברמה התיאורטית הוא לא יכול לדעת את הכל, אז למה הוא אומר שהוא לא יכול לדעת את הכל? זאת אומרת, אם האדם אומר שהוא לא יכול לדעת את הכל, אז לפי שיטתו, מי הוא שיגיד שהוא לא יכול לדעת את הכל? אם אתה לא יכול לדעת את הכל, לפי שיטתך, אז אולי יש כן דרך, אולי כן יש דרך לדעת את הכל, אתה רק לא יודע אותה. אז למה אתה אומר שאי אפשר לדעת את הכל? זה נקרא שקרן, בן אדם שאומר אי אפשר לדעת את הכל, אין אפשרות למצוא את הסיבה הראשונה, אין אפשרות בשכל האנושי להבין מה היה לפני, אין אפשרות, אני תמיד אומר שיש אפשרות, ויש כאלה נוכלים שאומרים שאין אפשרות, שלמה נוכלים, למה אני אומר שאתם נוכלים? כי לפי שיטתם הם נוכלים, כי אם הם אומרים שהמוח מוגבל לאי אפשר לדעת את הכל, אז מי אמר להם שאי אפשר לדעת את הכל? זאת אומרת, כי אולי המוח שלהם שהוא מוגבל, הוא לא מבין איך כן אפשר לדעת את הכל, ובכל זאת אולי כן יש איזה דרך שאפשר לדעת את הכל. בכל מקרה, אז היה את אותו בן מלך, שהוא אמר, אני לא מפחד, הרי המלך שר אוצר, כי הוא רוצה שנהנה ממנו, הוא רוצה שאנשים יגיעו לאוצר הזה. מה מהות הזה? ואז מה בן המלך עשה? הוא אמר, אני בכל לקוח שלי אכנס דרך החומות, ולא פחד, אז כל החומות נפלו, כי החומות לא באמת היו שם החומות, זה רק היה אחיזת עיניים, הוא רק הפעיל את הסדר שלו, אז כל החומות זה אחיזת עיניים ובעצם הגיע לאוצר. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר, כמו נגיד הדתיים, הם אומרים לך, אלוהים ברא את העולם בשביל לתת לך שכר בעולם הבא. זה חשיבה של אנשים מזוכיסטים, אנשים שאנשי שנאה. למה אנשי שנאה? כי אלוהים עושה משהו כדי שתהנה ממנו עכשיו, לא כדי שתהנה ממנו אחר כך. מה זה החשיבה המובטת הזאת? מה, אלוהים כל כך הרבה מתאמץ בשביל שמחר הוא, כל כך הרבה מתאמץ, מתעלל בכל זה בשביל שמחר יהיה לך טוב, זה לא משהו פה חשיבה מובטת, ולכן גם כן הם סובלים כל הזמן. והבן מלך אמר, לא, אם יש אוצר, אז אני פה, עכשיו אני אמור ליהנות מהאוצר, לא מחר, אם העולם הזה הוא טוב, אלוהים הוא טוב, אז אני רוצה עכשיו ליהנות, אל תספר לי שמחר אחרי שאני אמות אני אהנה, לא מעניין אותי סיפור, אני רוצה פה עכשיו ליהנות על העין סופית. הרמח"ל לדוגמה, שזה, למה קראו לו רמח"ל? שהמוח שלו היה חלול, כן קראו לו רמח"ל, חלול, מוח חלול. הרמח"ל, הוא כתב בספר שלו, הוא בשם חז"ל כמובן, שגם הם היו חלולים, חלולנו זיכרונם לברכה, אלה שהמוח שלהם היה חלול. הוא כתב, מה תכלית האדם בעולמו? להתענג על אלוהים. אבל איפה להתענג על אלוהים? בעולם הבא. זאת אומרת, הם היו אתאיסטים גמורים, הם היו גם נוכלים גמורים, כי הם אמרו לך, אתה יודע איפה מקום, איפה מקום ההנאה מאלוהים? רק בעולם הבא. למה? למה רק בעולם הבא? גם פה בעולם הזה אתה יכול לקחת מאלוהים. מה שאתה יכול להשיג שם, אתה יכול להשיג פה. כל השקר הזה שהאדם מוגבל, והנשמה מוגבלת, והשכל מוגבל, זה הכל שקרים ושקרים של אנשים נוכלים. למה נוכלים? כי הם עצמם לטענתם אמרו שהם לא הבינו את הכל. אז אם הם לא הבינו את הכל, למה הם מדברים בכל כך יהירות גדולה להתנסה ולתת לאחרים עצות ולהגיד להם, אתם יודעים, אתם לא יכולים ליהנות פה, אתם יכולים ליהנות רק אחרי. מה פתאום, אם אתה לא מבין את הכל, תגיד, אני לא מבין את הכל, תשתוק. למה אתה מתחיל עכשיו לתת עצות לאחרים שהעולם הזה הוא פרוזדור בפני העולם הבא? אבל אם עדיין אתה לא יודע את הכל, אז איך אתה יודע, אולי זה הפוך, אולי העולם הבא הוא בכלל הפוך בשביל העולם הזה. אולי, מה אתה יודע? אתה לא יודע את הכל, אתה לא מבין את הכל. אולי העולם הזה בשביל העולם הזה, ועולם הבא בשביל העולם הבא, אתה לא מבין את הכל בכלל. בכל מקרה, אז בן המלך נכנס לתוך החומות האלה שהיו עשויים באחיזת עיניים, והצליח לפצח את החומות האלה, וזכה באוצר. עכשיו, מה המהות של הדבר? למה דווקא בן המלך הוא זה שנכנס דרך החומות? כי הוא בן המלך, מה זאת אומרת הוא בן המלך? הוא הבין שהמלך הרי שעשה את החומות, המלך הרי שולט במנגנון של החומות, אבל המלך אם הוא יכול לנטרל את החומות, לוחץ על הכפתור בין החומות, המלך הרי יכול להיכנס לחומות, המלך הרי לא חסם את האוצר מעצמו. והבן מלך הבין שכל היכולות שיש לאבא שלו, יש את היכולות האלה גם לו, כי הוא אומר, אני בן המלך, אם אני בן המלך, אז כל מה שהמלך יכול לעשות, יש לי את היכולות האלה, יש לי את הפריבילגיה, אני לא סתם איזה אספסוף, אני בן מלך. ואם אני בן מלך, אז אני גם רוצה להשיג את האוצר. מה זאת אומרת?
המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. תוך כדי שאתה חי, תוך כדי שהמלך חי, אתה יכול להיות מלך. כך מתחיל הסיפור של הקבצרים. מה הנמשל? הנמשל הוא שהאדם צריך להפסיק לחשוב שהוא תרנגול הודו. כי בן המלך חשב בטעות שהוא הינדי, שהוא תרנגול הודו, והבן אדם צריך להפסיק לחשוב שהוא תרנגול הודו. הוא צריך להגיד שהוא בן מלך, ומאחר שאתה בן מלך, אז יש לך ב-DNA שלך, בתכונות האופי שלך, יש את כל היכולות של המלך. ואם יש משהו שאלוהים יכול לעשות, אז גם אתה יכול לעשות. הבן אדם אומר, מה זאת אומרת? אבל הוא אלוהים ואני בן אדם. למה בן אדם אומר את זה? כי הוא חושב שתרנגול הודו, הוא לא קולט שמה שאלוהים יכול, גם הוא יכול. ולו רק על ידי זה שהוא יכול לבקש מאבא שלו. איך לבקש מאבא שלו? לא זו שאלה אחרת, כן? אבל הרעיון הוא שבתוך כל בן יש את היכולות של האבא. ומאחר שכל הנאצלים נאצלו מהאינסוף, לכן את כל הדברים בעולם יש את היכולות של האינסוף. עכשיו, כמו שאלוהים מבין את עצמו, כך גם אתה יכול להבין אותו. אז למה אתה כמו, למה אתה כמו תרנגול הודו אומר שאתה לא יכול להבין את העולם? עכשיו, זאת בעצם המהות של המבצר של המים. מה אמר הקבצן עם הבלי ידיים? אמר, אני משתמש ביכולת שלי, ותכף נסביר בדיוק איך. עבור המבצר הזה של המים, מה זה נקרא מבצר של מים? מבצר של המים, הכוונה שבצד אחד זה נראה מבצר, ותכף אני אשבר איזה מבצר זה בדיוק, ומה יש שם וכו' וכו', ומה קרה שם ומה הסיפור, אבל מצד שני זה רק מים. מה זה מים? תיכנס, תשחה בתוך צלילה, וזהו, מה יכול להיות? זה מבצר של מים. חבר'ה, בן אדם אומר, יש לי הסכמה מן המבצר של מים. שימו לב שמבצר של מים זה דבר מיפוחו, כי מצד אחד זה מבצר, משהו חזק. מצד שני זה עשוי ממים, זה לא אמיתי, זה רק נראה לך שזה אמיתי. המבצר, החומה, זה שהאדם חושב, אני לא יכול למצוא תשובות לכל השאלות, אני לא יכול להבין את הסיבה הראשונה, אני לא יכול להבין את הסיבה הראשונה, אני לא מסוגל להבין. זה נראה מבצר, האדם לא מסוגל. יש לו פה חומה מאוד רצינית, הר של זהב ומבצר של מרתליות, איפה נמצא כזה דבר? אבל האדם החכם מבין שזה רק מים, זה לא רציני. נכון שזה מבצר, אבל זה מים, אתה עושה לזה חום זהב. זה הכל, שים טיפה שמש, השמש תעיף את המים, תעדה אותם ואתה הולך בביתך, אין לך בכלל שום בעיה. כי פעם אחת ישבנו יחד איזה אנשים, והיה כל אחד התפאר בכוח של האדם, כל אחד התפאר ביכולות שלו, בכוח של האדם הכוונה ביכולות שלו. זה התפאר שיש לו גבורה זו בידה, וזה התפאר שיש לו גבורה פלונית בידה, וכל אחד התפאר בגבורה של בידה. כל אחד אמר, אני יכול לעשות, אני יכול לעשות. כל אחד עם הדאוויים שאמר, הוא יכול לעשות. כי אחד היה מתפאר שיש לו כוח וגבורה כזו בידיו, שכשהוא מורה חץ, כאשר הוא יורה חץ, הוא יכול לחזור ולמשוך אותה אליו. כי יש לו כוח כזה בידיו שאף על פי שהוא ירד החץ, עדיין יכול להחזירה ולמושכה לידיו.